ברוכים הבאים לאתגר ראש בראש. המקום שבו לפעמים המזל הרבה יותר חשוב מהיכולת. והיום, עמיחי שפיגלר ויונתן כהן. הראשון, שדר הספורט הצעיר שכבר הספיק להוביל את שידורי ליגת העל בכדורגל ואת שידורי ההתעמלות באולימפיאדת ריו. מולו מתייצב החבר הטוב ושדרן הספורט הישראלי שמזוהה יותר מכל אחד אחר עם המפעל שמייצר לנו סינדרלות, גביע המדינה. שלום יונתן, שלום עמיחי, מה שלומכם? בסדר גמור. סוג של איחוד, הרבה זמן לא הייתם על אותו פריים ביחד. רצינו לשמור את עצמנו למפגש הזה איתך. נהדר, אז שימו לב, מאחוריי חמישה רכבים שונים, כל אחד בסגמנט אחר, מיד נגריל את הרכב שבו תתמודדו, לפני מעמד הלחץ. איזה סוג של יריבות בכלל יש ביניכם? אין יריבות, יש הערכה גדולה, אבל אתה יודע, בדמו של חברי זורם דם של ספורטאים, וככזה הוא תחרותי מאוד. אני, חשובה לי הדרך. יש יריבות ואין הערכה גדולה. אין לי ספק שברגעים הקריטיים של עמיחי ברכב הוא יהיה בסטרס מטורף. יש העדפה מסוימת לאחד מהרכבים שאתם רואים מאחוריי? אני רוצה להשתזף בקבריולט. אז יאללה, הגרלה. הרכב שיצא, BMW, סדרה 4, קבריולט. עמיחי, זכית. ולא בפעם האחרונה היום. הוא יודע לבשל הגרלות. ה-440i, הגרסה בעצם הכי בכירה בסדרה 4. אני חושב שהאוטו הזה ייתן לי גם את העזרה הדרושה. וואה, כמו להיכנס לבית מלון מפואר. הרעשים הקטנים האלה של הגג הנפתח, של החלונות, של אמות הילוכים, איש חכם, עמיחי, יודע לעשות את הפעולה הנכונה שתאפשר לו להיות בתוך המזגן. שיו. מרגיש נוח? הוא מנסה להפחיד אותי. תיזהר, עמיחי, אני בא לנצח. התיישבתי ברכב, והדבר הראשון שריגש אותי והסעיר אותי זה איפה הכפתור של המזגן. היה חם. חוקי התחרות פשוטים. כל אחד יצטרך לעבור שלוש תחנות שידרשו ממנו מיומנויות נהיגה שונות. מי שיעשה זאת בזמן המהיר ביותר, ינצח. אבל, שימו לב, כל פגיעה בקונוס על המסלול תוסיף לזמן הסופי 3 שניות, ועוד כל בלון שיפוצץ יגרע מהזמן 3 שניות. המנצח יקבע לאחר שקלול הזמנים. מי מתחיל? אבן יער ומספריים. המנצח בין השתיים. 1, 2, 3. אני ניצחתי ולכן אני אתחיל. אם יצא לי לנהוג נהיגה ספורטיבית בעבר, בוודאי. כל פעם כשאני נכנס לרכב זה סוג של נהיגה ספורטיבית, כי אני ספורטאי בנשמה. רכב עבורי הוא אמצעי תחבורה, זאת אומרת להגיע מנקודה א' לנקודה ב', ושם זה נגמר. זהו זה, הגענו לרגע האמת. מרגיש מוכן, עמיחי? מרגיש מוכן, יש לי תחושה שהתחרות תוכרע על דברים קטנים. משקל הגוף של יונתן, אני מקווה, יהיה באוכריו. לא אכלתי פחמימות ב-48 השעות האחרונות, אני נולדתי מוכן. אם אני לא אנצח, אז יונתן ינצח. זה מוטט אותי. 3, 2, 1, גו! פול גז על ההתחלה, אין פחד, לא מהסיבוב, לא מהרטיבות. להתעכב קצת אבל ברוורס. גם אני אתעכב ברוורס. זה משהו שביום-יום אני דווקא די טוב בו חניות. אבל בכל זאת, בתוך תוכי, ידעתי שיש על מי לסמוך. וזה על הרכב. אני לא מסתכל על השעון, לא מטריד אותי מה הוא עושה, אני יודע שהוא כמעט עלה על הזה, יופי. פוצץ בלון, זה לא טוב. פוצץ בלון, לא פגע בקונוס, לא טוב לך, מצוין בשבילו. מה שיפה בכל הסיפור הזה, שהרכב מתנהג נהדר. הוא מדהים, הוא יושב טוב על המסלול. עוד בלון. תשורת אחרונה, רק בוא נראה שהוא לא מפיל את אחד מהקונוסים בסללום. תשמע, לא פרייר, אני אתרחק כי אני חושש לחיי. .33.97, הזמן המהיר ביותר שהיה למסלול היום. יש לי תחושה שיונתן יהיה מהיר ממני. אתה שקרן. הוא גם הגיע למעמדים. אתה לא מאמין בזה אפילו לשנייה אחת. אתה צודק. אתה יודע שהוא הכשל. תזמין לי מונית, בבקשה. יונה, הבמה כולה שלך עכשיו, עם לחץ מתון מהזמן שעמיחה השיג. מילים אחרונות? אני דרוך, אני מוכן, עומד בפניי, חתיכת אתגר, ולכן גם המקום השני הוא הצלחה מסחררת עבורנו. עמיחי העמיד רף מאוד מאוד גבוה. אני גם חי בנחת ובכיף ומכיל את תחושת ההפסד, וזו הגישה שבאתי איתה. 3, 2, 1, גו! תן בראש, יונה! תנב קצת בעשר. בסדר, ניתן לו. אופה, חטף שפריץ.
מאוד בחלק ממוקד. בחלק הראשון מאוד הוא ממוקד. עושה קצת פחות מהר ממך, אבל לא בריברס... לא בטוח, עידו, לא בטוח. כבר לקח בלון אחד. אחד מאחורינו, הנה בלון שני. תשמע, מיכאי, הוא נותן פה פייט. בוודאי שהוא נותן. יונתן הוא נהג מעולה. לא מעט שנים הוא היה נהג האישי שלי. הוא מסיים חזק גם. בלון שלישי, בלון רביעי. אתה נוסע דרוך, ופתאום פאק ופאק ופאק. פנטר. וואו. איזה קרב צמוד. מקצה מרשים מאוד מאוד. סקרן? בטירוף. היה לי ברור שאני אפסיד, כי אני בדרך כלל כושל ברגעי אמת, אבל היה לי איזשהו ניצוץ של תקווה שיונתן הוא לוזר גדול ממני. עצרת את השעון על 46 שניות ו-38 מאיות. וואי. אבל כמה בלונים פוצצת, אתה יודע? לפחות 4, אני צריך 5 כדי לנצח. 5 בלונים, מזל טוב, יש! יונתן, ברכות. יאללה, הפועל. לא האמנתי באמת שאני יכול לנצח את עמיחי, בטח לא בזירה הזו שבה... בלי שום ספק, הוא עולה עליי בכל פרמטר. תודה רבה. כיף אדיר.